דוקטור הרולד בין. בבקשה. טוב, קודם כל, צהריים טובים, תודה שנשארתם אחרי האוכל. האמת היא שאני למדתי בתנועת נוער שצריך להפסיק פעולה בטופ, ואני חושב שאתם שמעתם פה הרצאות מדהימות, אז אני בעצם די מיותר, אז אני אנסה לספר לכם ולהשאיר אתכם עם שאלות, יותר מלספר לכם מה אני עשיתי, כי זה הדבר שאני חושב ש... זו התרומה הכי גדולה שאני יכול לתת לסטודנטים ויזמים צעירים. אני בא ואומר, יש בעולם הזה הרבה הרבה מאוד דברים. יש אבנדנס, איך אומרים אבנדנס בעברית? יש שפע. יש שפע מדהים בעולם הזה. אני דוקטור לכימיה, ובאמת אחרי שלמדתי הרבה הרבה מאוד, ככל שאני לומד יותר, אני יודע כמה אני יודע שום דבר, וכמה הטבע עובדת אותנו בחוכמה שלה, באופן שקשה לדמיין. זאת אומרת, האלוהות שלי היא בלהסתכל לטבע ולנסות לעשות את מה שהטבע מסוגלת לעשות במשך ביליונים של שנים. אבל יש דבר אחד שבאמת הוא חסה, הוא לימיטינג, איך אומרים, הוא מגביל. זה דבר שהוא הדבר היחיד שהוא לימיטד, זה הזמן. הזמן שאנחנו משקיעים, האנרגיות שאנחנו משקיעים, הזמן שאנחנו משקיעים במשהו, זה משהו שלא חוזר לעולם. יש רק שני דברים שהם בטוחים, שאנחנו נולדים ושאנחנו מתים, ופה ההרצאה הזאת תנסה לגעת במה אנחנו עושים באמצע הזה, באמצע בחיים שנותנים לנו. אז באופן אישי אני בחרתי לקחת טכנולוגיה ולעשות עם טכנולוגיה דברים טובים. זה מה שאני עשיתי כמעט כל החיים. מאוד נהניתי, הלך לי לא רע, ולכן נהניתי עוד יותר, ולכן בגדול אני בא ואומר לכם, הטכנולוגיה הוא קטליזטור, הוא זרז לשיפור מאוד מאוד רציני של חיי אדם, ואני לא הולך עכשיו לספר לכם את כל הסיפור, אתם יודעים שחיים יותר, פי שתיים יותר מאשר לפני 60 או 70 שנה, הרפואה עשתה פלאים, הטכנולוגיה בכל מה שאנחנו משתמשים היום, שזה המובייל והקומוניקיישנס, והתחבורה, ובכל מקום שאתם יכולים לגעת, הטכנולוגיה רק עשתה טוב, אני מאוד מאוד חיובי באופן כללי, אבל אנחנו צריכים להבין שלמרות שהטכנולוגיה עושה דברים טובים, ואני בהחלט חושב שאין זמנים טובים יותר ממה שיש היום, אנחנו חיים בתקופה הטובה ביותר שהייתה אי פעם בהיסטוריה, נכון שכשנוסעים לסוריה זה פחות יותר קשה לראות את זה כשאתה במחנה של דאש, אבל בגדול כשמסתכלים על הדברים בצורה מאוד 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 רחבה, אין זמנים טובים יותר ממה שאנחנו חיים היום, מהרבה מאוד בחינות, יש פחות פשע, פחות הרג, פחות מלחמות, הרבה יותר קדמה, אנשים הולכים לבית ספר יותר, לא היו מספר הילדים שלומדים בבית ספר שיודעים קרוא וכתוב, הם בסיס של כל הזמנים, ובכלל אני יכול לתת הרצאה רק על הסלייד הזה, שהיום עולם הוא טוב יותר, אבל צריך לחפש בלנס, כי בעזרת פצצת אטום, בעזרת אנרגיה גרעינית אפשר להעיר עיר או מדינה, וגם אפשר לעשות דברים פחות נחמדים, אז כמו בכל דבר בטכנולוגיה, אנחנו צריכים למצוא את הבלנס, שבכלל בחיים זה טוב שיהיה בלנס בין הדברים. מה אנחנו עושים בטרה במשפט אחד, כדי להיכנס לנושא שאני באמת רוצה להשאיר פה? אנחנו קרן ש... הקרן הראשונה הייתה 25 מיליון דולר, החלטנו, אני והשותף שלי קוראים לו דוקטור אסטוריה מודנה, הוא החלק החכם בצמד שלנו, פיזיקאי מאוד מאוד מבריק בהרבה הרבה מאוד תחומים, הקמנו את הקרן ב-2007, השקלנו פחות או יותר את ה-25 מיליון דולר, בחברות שעוסקות בעולם האנרגיה המתחדשת, הקלינטק, מים, מזון, כל מה שהוא פיזי והוא חומרי, הוא חומרי בחיי אדם והוא מאוד מאוד בסיסי, יש לנו היום 6 חברות מאוד, מאוד מצליחות, ואנחנו צריכים לראות לאן הן תגיע, ולהשקיע בתחום הזה, זה הרבה הרבה יותר קשה מלהשקיע בתחומים אחרים, שאני יושב עם לפטופ, ועם אפליקציה אני יכול להגיע לכמעט כל מקום בעולם באופן ויראלי, ועל זה נדבר. בשנת 2011-2012 זכינו במכרז מאוד מאוד, מאוד, מאוד מכובד של החממות הטכנולוגיות בישראל, ויש לנו חממה טכנולוגית שקוראים לה טרלאב, שאורן הוא אחד המנהלים שם, וטרלאב עוסקת גם באנרגיה מתחדשת, בקלינטק באופן כללי, אבל גם עוסקת במדיקל דווייסס, גם עוסקת למשל השקענו בחברת אייג'ינג, ומה שאני רוצה להגיד בזה שהשקענו בחברת אייג'ינג, זה שאייג'ינג זה לא מדיקל דווייס, ואייג'ינג זה לא אנרגיה מתחדשת, אייג'ינג אבל זאת בעיה,
איך אנחנו עושים עכשיו עם זה שאנחנו חיים יותר, ויש לנו הרבה יותר אנשים מבוגרים, איך אנחנו עושים בשביל לקיים אותם ולתת להם לא רק אריכות חיים, אלא איכות חיים. אנחנו עוסקים באיכות חיים ולא באריכות חיים. יש פה המון חברות שאני אעבור, מי שרוצה יותר ייכנס לאתר, לא באתי למכור את טרה, אז זה מה שאנחנו עושים בטרה. אנחנו בעצם מדברים על לקחת צוותים, אנשים, אנחנו עובדים עם אנשים, שבאים ביחד כדי לעשות משהו, לעשות מהעולם הזה טוב יותר. זה נראה, אמא שלי אפילו, שמאוד מאוד אוהבת אותי, ככה אומרים, אמרה לי שזה נאיבי, שאני לא יכול לבוא בפני אודיינס ולהגיד להם, זה מה שאני רוצה לעשות, אני מתכוון לזה. אני חושב שאין שום בעיה לעשות השקעות והרבה מאוד כסף, יחד עם זה שאתה משקיע בלעשות טכנולוגיות שיעזרו לאנשים. On the contrary, שאני יודע שאני לוקח, שאנחנו, כל פעם שאני אומר אני, זה אנחנו, לוקחים איזושהי טכנולוגיה ועוזרים להמון המון אנשים, זה אומר שהמרקט, השוק הוא מאוד מאוד גדול, ולכן באופן טבעי, אם חס וחלילה זה מצליח, אנחנו נעשה הרבה מאוד כסף, תוך כדי זה שאנחנו עושים הרבה מאוד טוב. הדבר הכי חשוב שאנחנו בודקים, שאנחנו רוצים להשקיע בחברה, זה הטים. אנחנו באמת חושבים שהטים הוא הדבר הכי חשוב, כי הם צריכים לדעת להיות מאוד מאוד חזקים כדי ללכת לתקופות לא רק טובות, אלא גם תקופות פחות טובות. אנחנו צריכים הרבה גמישות באנשים, ובגדול מה שאנחנו עושים זה מנסים להביא יזמים שעושים דברים מאוד מאוד חשובים, או שרוצים לעשות דברים מאוד מאוד חשובים, כי הם באים לפעמים עם נייר טואלט או עם איזה מפית, עם איזה רשו רישום. אנחנו מנסים לבנות ביוקנעם 1,000 מטר מרובע של ג'וי, של חברים שבאים בבוקר ורוצים ליהנות, תוך כדי זה שכל אחד מהם, יש לנו כרגע 11 חברות במגוון מאוד מאוד רחב של תחומים, מ-Medical Devices ועד לאגריקלצ'ר ועד לאנרגיה ועד לסמיקונדקטורס ועד לאייג'ינג. אז קודם כל, המסר שלי הראשון, תעשו מה שאתם אוהבים, אני לא מכיר דרך אחרת לחיות את החיים האלה בלי שאתם קמים בבוקר ועושים משהו meaningful, משהו שאתם אוהבים ואתם מאמינים שזה נכון. אחד הדברים המאוד חשובים שאנחנו עושים זה שאנחנו מקבלים בערך 1,500 חברות בשנה, ואנחנו מזה משקיעים סדר גודל של 5 חברות. כלומר, אחד מתוך 300 חברות אנחנו משקיעים, זה לא אומר שאנחנו בודקים 1,500 חברות, זה אומר שעוברים דרכנו 1,500 חברות, מכיוון שאנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים, אנחנו יודעים להגיד לא מאוד מהר, ולהגיד כן לוקח בין שבוע לבין 3 חודשים. אבל פילטרים זה מאוד חשוב. עוד דבר אחד שאני, עוד מסר שני, זה אל תגידו לעצמכם אף פעם שהדבר הזה הוא impossible, אלא אם כן קשור לזמן, או קשור לזמן שאתם רוצים ליהנות. אבל אם אתם יכולים, צריך to fail fast. עוד דבר אחד, לפעמים אנשים עושים את הדבר הלא נכון בצורה מאוד נכונה, אנחנו מאוד מאמינים שצריך לעשות קודם כל את הדבר הנכון ולהשקיע הרבה מאוד מחשבה בלראות האם אני מיישם את הטכנולוגיה הזאת, אני באמת אשיג את המטרה, אם זה יעשה טוב לאנשים. ורק אחרי זה להסתכל על הטכנולוגיה, קודם כל במטרה הסופית. אז אני אומר, תמיד תזכרו להסתכל מהו ה-right thing לפני שאתם עושים את הדברים נכון. אני רוצה עכשיו להגיד את הדבר הבא. הייתי לפני כמה ימים באיזשהו, פה בבינתחומי, ושמעתי כמה הרצאות, ואני רוצה להגיד לכם שכשיש לכם רעיון, אל תחשבו שכל אנשים מטומטמים כל הזמן, זה לא קורה, זה רק מספרים לכם את זה, שאנחנו בישראל זה הסטארט-אפ ניישן, אני לא מאמין בזה, אנחנו עובדים מאוד קשה, יש פה הרבה מאוד דברים שעושים מהמדינה משהו מאוד מיוחד, אבל תלכו קודם כל, תבדקו, האם מישהו לא עשה את זה קודם, זה דבר שלא ראיתי, אנשים באים ואומרים, יש לי רעיון, אבל הרעיון הזה כבר לא משהו חדש, מאוד מאוד חשוב. לכו ותבדקו את זה, לכו תבדקו במאמרים, פטנטים, קונפרנסס, לכו לדוקטור גוגל, הוא באמת יודע הרבה היום, ותזכרו, time is limited, אל תבזבזו זמן על לעשות דבר עד הסוף, כדי לגלות בסוף שמישהו כבר עשה את זה, לכו ותבדקו את זה קודם, זה דבר שראיתי פה הרבה מאוד פעמים, וזה משהו שרציתי לחלוק את זה. ועוד פעם, לא תמיד אנחנו יכולים להמציא את הגלגל, אבל אם אתם רוצים באמת להמציא את הגלגל, תשימו לב שהגלגל שאתם מציעים יהיה הרבה יותר טוב מהגלגל שקיים היום. ואז עוד מסר אחד, זה אני
מציע לכם תמיד לשאול את עצמכם 3-4 פעמים ברציפות, למה אתם עושים את מה שאתם עושים. אם אתם עושים את התרגיל הזה שהוא מאוד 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 פשוט, אתם תראו שבסופו של דבר אתם רוצים לעשות את הדברים, כי אתם מרגישים שכך אתם תתרמו יותר מעצמכם. הכסף הוא דבר מאוד מאוד חשוב, אני למדתי שכשאנשים מחפשים אך ורק לעשות כסף, זה יכול לעבוד, אבל לזמן מאוד מוגבל, הכי הרבה עובד, זה שהכסף בא ביחד עם עוד איזושהי מטרה, שאתם רוצים לעצמכם. ולא סתם שמתי את הדבר הזה, לכו להצביע, כמובן כל אחד מה שהוא רוצה, אבל רק תצביעו טוב. פה אני, עד עכשיו זה היה משהו שבא כתוצאה מהיום הזה שהייתי בבין תחומי, ורציתי לחלוק איתכם איך לעשות סטארט-אפ יותר טוב. אני הולך לדבר על הדבר הבא. כמו שאתם רואים פה, יש פה פלואו של כסף, יש פה פלואו של עסקים, יש פה פלואו שמתאר לנו איך אנשים מרוויחים כסף, איך הכסף הזה הולך לסייבינגס, איך הכסף הזה הולך לטקסס, מה עושה הממשלה, איך הממשלה משקיעה, איך הם מעבירים לנו כסף, איך אנחנו מקבלים משכורת. דבר שלא אני המצאתי, זה מראה שבסך הכל, כל החיים שלנו הם פלואו אחד של כסף שנע ממקום למקום. אבל אם תסתכלו לזה, בתוך הדבר הזה מסתדרים אלפי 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 מידלמנס, אלפי מתווכים, שהדבר היחיד שעושים זה להעביר את הכסף ממקום למקום. זה לקחת את הכסף ולעשות עם זה משהו. ומה שאני בא וטוען היום, זה שהגיע הזמן, בגלל ההתפתחות של עולם המובייל, של עולם האינטרנט, בעצם שאנחנו היום בעזרת אלקטרונים, שאני יכול לטעון אותם מהשמש בחינם ועולה 0.01 סנט, אני יכול לשלוח מסר מפה למיליון אנשים ולהעביר להם את דעתי על משהו ולקבל את דעתי על משהו אחר. ומה שאני רוצה שתדעו זה שלדעתי הגיע הזמן שטכנולוגיה תחליף את המידלמן, ואורן דיבר היום על הדברים האלה בצורה יותר מפורשת. אני אומר באופן כללי אנחנו צריכים להיות מודעים, זה לא משהו טוב או רע. זה התפתחות הטכנולוגיה הביאה אותנו למצב כזה שהיום עבודה של הרבה הרבה מאוד אנשים, אלפי ועשרות אלפי אנשים, תיעשה בעזרת מחשב, בעזרת אלקטרונים, בעזרת וייבס שעוברים ממקום למקום, ובסך הכל מדברים על עולם של אינפורמציה ואלקטרונים. שימו לב, לא סתם אלקטרונים הם חסרי משקל כמעט. אני יכול להעביר אינפורמציה וידע מדהים במשקל של כלום. זה לא מבזבז, אין לו צבע, אין לו אריזה, אין לו וייסט, אין לו שום דבר. שימו לב למה שקורה היום בעולם. ישנו פה מדינות כמו יוון, ספרד וקרואטיה, שבו ה-rate of unemployment, אתם יכולים, לא חשוב, הוא בערך 25-30%, אבל שימו לב למשהו יותר חשוב, מה קורה עם אנשים עד גיל 25. זה אני ראיתי במו עיניי, זו קטסטרופה. אם אנחנו לא נכין את עצמנו טוב לעולם הזה, אנחנו נהיה בבעיה גדולה מאוד. אין מה לעשות. זה לא שאנחנו רוצים, זה מה שקורה. שימו לב למה שקורה לאינטרסט. יש לזה קשר לזה שהכל שקוף יותר, הכל ידוע, הכל מאוד אפישנט. אני יכול להביא אינפורמציה ולקבל אינפורמציה בצורה מאוד מאוד קלה, ולכן המידע הרבה יותר פתוח. ולכן, מכיוון שהמידע פתוח, גם אני, שלפני כמה דורות לא יכולתי ללמוד, כי ההורים שלי עבדו בתור עבדים בשביל לבנות איזשהו church, איזושהי כנסייה, היום אני מסוגל ללמוד ולהבין ולהחליט בעזרת מובייל או בעזרת אינטרנט. אני אומר, כל הנושא הזה משפיע גם על נושא של אינטרסט. שימו לב למה שקורה בעולם העבודה. עולם העבודה יש לנו פה כדור מאוד גדול ב-local government, כדור מאוד ב-retail trade, כדור מאוד ב-food, כדור מאוד גדול ב-administrative and waste services, וכדור שם למעלה שכתוב professional, scientific and technical services. שימו לב, כל הדברים האלה שאפשר להחליף אותם בעבודת מחשב הולכים להיעלם. זה לא יקרה מחר. אני לא מפחד מה-revolution. זה חלק בלתי נפרד מהסיביליזציה, אבל אנחנו צריכים להבין שהשינוי היום הוא קצת יותר גדול ממה שהיה לפני 100 שנה כשהמציאו את הרכבת, שגם היו מי שסבל גם מזה. שימו לב, אלה ה-SP500, שימו לב, מתוך כל הרשימה הזאת של החברות הכי גדולות בעולם, לפחות חצי מהם הם חברות של אלקטרונים ווייבס. הם חברות כמו אפל, כמו מייקרוסופט, כמו אליבאבה, אתם רואים את אליבאבה,
פייסבוק, זה דבר מדהים שקורה. כל חברות האינפרסטרקצ'ור הם ביחד עכשיו עם חברות של אינפורמציה, שוואטסאפ נמכר ב-20 מיליארד דולר, על סמך מה? על סמך זה שהם נתנו לי יוזרס. המטבע הולך ומשתנה. אז, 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 אז השאלה שאני רוצה לשאול זה, האם אנחנו הולכים היום, ואני רוצה לדבר על עכשיו על החברה. כי לדבר על טכנולוגיה זה מאוד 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 קל, אבל אני רוצה לדבר על החברה, ולהגיד לאן אנחנו הולכים ומה ההשפעה על החברה, כי אנחנו, יהיה לנו אנרגיה וגאדג'טים והאקרים וכל מה ששמעתם היום, אבל בסוף, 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 כל זה בא כשהבן אדם הוא במרכז. אם לא יהיה לנו חברה בריאה, לא יהיה לנו על מה להפעיל את כל אותם הטכנולוגיות, ובזה אני, זה לא מדאיג אותי, אבל זה מעסיק אותי כבר למעלה משנתיים, ואני מבשל את עצמי, ואני מנסה to share with you מה הולך בתוך הראש שלי. אבל בגדול, מצד אחד יש לנו חברות ענק של infrastructure, מצד שני חברות ענק של information. מה זה עושה? זה גורם לפער חברתי מאוד רציני, ואני לא בא מהעולם הפוליטי, זה לא מעניין אותי החלק הפוליטי, שמעניין לי החלק הפרקטי של העניין. אני הסתובבתי בגואטמלה ומקסיקו ודרום אמריקה, כמו שאתם שומעים, אני גם בא משם לפני הרבה זמן, אבל בכל זאת אני רואה את מה שקורה בהודו. אין אפשרות לקיים חברה לאורך זמן עם פערים חברתיים כמו שיש שם. אנחנו בארץ מאוד מאוד רחוקים מהדבר הזה, ובכל זאת אנחנו הולכים לדרך מאוד מאוד מסוכנת שבו אנשים כבר מתחילים לעזוב את הארץ, ומה שאני בא ואומר, זה דבר שלא יכול לקרות. האם אנחנו צריכים להגיד שלום למידל קלאס? אני חושב שלא. אני חושב שיש פה מודלים היום שאפשר ליישם על ידי הכוח הזה, עוד פעם, אני מוציא אותו עוד פעם מהכיס, הכוח של המובייל, הכוח של הקונקטיביטי, הכוח של המסות, הכוח של וזה לא שאני חושב על זה פוליטית, איך להשתמש בזה פוליטית. אני אומר, עובדתית היום יש לעבר הזה כוח. אפשר לייצר קבוצות של כוח שהם אלה שישנו בעצם את המודלים העסקיים. ומה שאני בא ואומר זה שיש היום אפשרות שקורית פעם ראשונה בהיסטוריה של האנושות, שהקונקטיביות מסוגלת לייצר קבוצות כוח שישנו לחלוטין את המודלים העסקיים הבסיסיים ביותר שיש היום. ואני מדבר על בנקים, אני מדבר על חברות ביטוח, אני מדבר על חברות פנסיה, אני מדבר על בתי ספר כמו ששמענו היום, אני מדבר על הכל, ולכן הסייבר סקיוריטי שקרן דיברה, זה דבר כל כך חשוב. אבל כל זה צריך לבוא לאיזשהו מודל שהוא סוסטיינבל. לא רק צריך לדבר על קיימות חומרית, אלא על קיימות חברתית גם. אז אני אגיד את הדבר הבא. סליחה שאני הולך יותר מהר. ישנו היום שמש בשפע. אין בעיית אנרגיה בעולם. אני יודע שאני עוסק באנרגיה, אתם צריכים להאמין לי, אין היום בעיית אנרגיה בעולם. מכיוון שאין לי בעיית אנרגיה, אין לי בעיית מים, כי אני יכול לקחת מים ולעשות התפלה, ואין לי בעיית מים. יש לי מים ויש לי אנרגיה, יש לי לנד, יש לי שטח, אני יכול לקבל פוד, ובגדול אנחנו לא מבינים איך זה יכול להיות שאנשים עדיין רעבים. זה הכל נושא של פריוריטיז. חמש דקות? תודה. נושא של פריוריטיז ונושא של ROI. ברגע שממשלות וחברות גדולות ששולטות על העולם חושבות ב-return of investment של שנתיים או שלוש כמו עסק, אנחנו לא יכולים לבנות שום דבר לדורות הבאים. כל הדבר הזה, אם אתם מסתכלים על זה בצורה נורא פשוטה, אני אומר לכם שאין היום שום בעיה לקחת את כל מדינת ישראל ולחסות את כל הפאנלים, את כל הגגות עם פאנלים סולריים, ושיהיה לנו אנרגיה בשפע וגם זולה יותר ללקוח. מה שכן, אני לא אחזיר את ההשקעה הזאת תוך שנתיים. אבל אם אני מדינה, אם אני חושב על הדורות הבאים, מה אני צריך לעשות? זה לעשות פייננסינג לטווח מאוד ארוך, דבר שהיו עושים סבא וסבתא שלנו לא לפני הרבה מאוד זמן. אז מה שאני אומר, זה הכל עניין, יש מים ויש אנרגיה ויש מזון ויש כסף כמו זבל, הכסף נשפח על הרצפה. הדבר היחיד שאין זה פריוריטיז שקשור לפוליטיקה, זה קשור לסדרי עפויות, וזה מביא איתו הרבה מאוד דברים שקשורים לקורפשן, שגורמים לחוסר תקווה אצל אנשים צעירים, שגורמים להם לעזוב את הארץ, וזה הדבר שמדאיג אותי יותר. אז האם אני בא ואומר, האם אתם שומעים אותי, אתם חושבים שאני איזה סוציאליסט? אני ממש ממש לא רחוק מזה. האם אני עושה את זה כי יש לי אג'נדה פוליטית? לא. האם אני עושה את זה באופן תיאורטי כי מעניין אותי ה-99? לא, זאת בעיה של האחוז, זאת בעיה שלנו. אנחנו לא נוכל לחיות בעולם
שהוא כל כולו קונקטד, וה-99 אנחנו רוצים שישאר שם ולא נראה אותו. זה כבר לא קיים, זה כבר לא, זה כבר לא עובד. אוקיי, אני אעבור על זה. תזכרו רק את השם שומפטר, הוא אמר את זה ב-1942, הוא היה כלכלן מדליק, והוא אמר, כל מהפכה טכנולוגית תבוא יחד איתה, תביא יחד איתה דם ויזע ודמעות, ואני בא ואומר, זה יקרה, זה לא פוליטיקה, זה יקרה, זה הולך לקרות. השאלה אם אני עושה את זה, אם אנחנו עושים את זה פה בארץ, בונים מודל חדש לגמרי, שמתאים לימים שלנו, או שזה יעשה בארצות הברית, ואני מבטיח לכם שזה יהיה פחות טוב מאיתנו, כי לנו יש בכל זאת חוקים מוסריים יותר נכונים מאשר יש בארצות הברית, בנוגע ל-social responsibility. פה אתם יכולים לראות, בגדול מה שאני אומר זה ש... אנחנו נפתור את כל בעיות הגרין והקלינטק והכל, עכשיו צריך גם להציל את החברה, כי החברה הולכת ונעשית מאוד מאוד חולה, צריך new trust system, בגדול כל מה שאתם רואים סביבנו זה מערכות אמון שעובדות משולבות, ואני מסיים פה ואני מודה לכם מאוד, ותודה רבה, ותמשיכו ליהנות.